כשאני מורידה את מסכת המגן מהפנים, יש לי רק דבר אחד שחשוב לי לומר לכל אחד ואחת מכם. אל תצאו, אל תסתכנו. השנה אני חוגגת כאן, עם חולי הקורונה. אני שמחה להיות כאן, כי זו השליחות שלי. אני לא מרגישה גיבורה, אני פשוט עושה את התפקיד שלי. גם להישאר בבית עם המשפחה זה תפקיד. זו גם גבורה. כשאתם יוצאים מהבית, אלינו נכנסים חולים. אל תדביקו ואל תדבקו. מה נשתנה הפסח הזה? המון נשתנה. השנה להיות לבד בפסח על מנת שבשנה הבאה נחגוג אותו כולנו ביחד. כדי שאנחנו נוכל לעבוד פחות בערב חג ובחג, אז אני מבקש מכם להיות טיפה יותר מצומצמים. זה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. בפסח, בפסחה וברמדאן נשארים בבית, נשארים בחיים. תשמרו על עצמכם. חג חירות שמח, חג אחריות שמח. חג אחריות שמח.